ערב טוב! טוב, היכל התרבות, ערב טוב. השיר הזה, עניין של זמן, הייתה אולי ההזדמנות הראשונה ששיתפתי פעולה עם רוני. אז כל הגיטרה הראשונה הזאת, זה היה כל כך מרגש בשבילי, כי היה את רוני שניגן עם שלום, שלום הביא את רוני להפקה הזאת של מחכים למשיח, ואמרתי, וואו, מה זה הגיטרה הזאת? אני חייב, חייב. ואחר כך ניגענו בלהקה והקלטנו ועשינו המון המון שיתופי פעולה, והוא חסר והוא יחסר, אבל מצד שני, בגלל כל מה שהוא עשה לנו פה וכל מה שהוא הוציא מהאצבעות שלו, הוא יישאר צעיר לנצח. רוני פיטרסון.